ניגוד הביתה שהצפנו לו קודם, הבלם מתחד. משחק לחימה גדול של הבלם שקד. אני מוצא את הכדור לשטח ריק. חבל, חבל. משחק המאומץ וחוסר החמצן גורמים לרוגני תסכול גדול. בוא, חד איתו. ריברי, שחרר את הרגל שלך כבר. תן צרוך בוא. איזה מזל ששקד חד. זה היה קרוב. בת פיץ'. כן, זה הגול, לא הייתי מחשיב את זה, אל תראה. וואו, מתיסיהו. בסדר? שמגמר? שענו 5-0. למי? ללבנים. מזל טוב. וואו, זה היה תרגיל! אז היית מקבל שתי נקודות. קצת בני אדם, קצת עייפים. דגן. בואנה, מי הפליץ פה? תגיד לי. סריח מסריח. שתי דקות! עשה את היער שנגמר.
Mann! Ab mit der Polizei! אוי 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 אוי, שקט בטירוף אז. נראית לבו הגיע, הוא התחיל לרוץ. לוי, אתה מושך זמן, נותן לך תכף שעה טכנית. תצאי לשקר, הסירה איתה רוצה. אז היא, תצאי לשקר. לא, לא, לא. איך תספור את החדשה, אתה בעיניך? תגיד לי אמא שפעם אחרונה. הייתי עצר, זה יפה מה אתה עושה. עוד פעם WSP! אני מזהיר אותך לספר 15! אדם! בוא שמאלה! אף ששקר! אוי, איזה כדור! אפילו שילטון קינג הצליח לשחרר כדור מאלף כזה. עשרים שניות אחרונות! מה עשרים? נגמר! עד 20 שניות! יאללה, מה אתה בגן? לא רואה את המה?